שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשלישי בנובמבר 2016. מי שלא שמע את ההודעות שלי מאתמול ושלשום, הסרטונים היומיים נפסקים בקרוב, מהסיבה הפשוטה שאני הופך להיות אבא, וזה חדשות משמחות. אבל אני עדיין אתן לכם תחזיות מדי כמה ימים, ואם לא, אז מדי שבוע. אז ככה, ירח בקשת היום, צמוד לוונוס על הבוקר, בוקר שיכול להיות מאוד נעים בבוקר המוקדם, יכול להיות כיף של בוקר, אבל מיד אחרי זה הוא מרובה לחירון, זה זמן הרבה יותר רגיש, גם משולש לאורנוס עד הצהריים, זה זמן שאין לנו הרבה סבלנות באופן כללי, אנחנו רוצים לרוץ קדימה, להספיק כמה שיותר דברים, זה ביחד עם הרגישות יכול ליצור מצב קצת לא נוח מבחינת התנהלות מול אנשים אחרים, אבל אני מאמין שאנחנו נעבור את זה. הירח שחור מהשעה 12:30 בצהריים ועד השעה 5 בבוקר, בוקר למחרת, אז הוא עובר לגדי והופך להיות הרבה יותר רציני. אולם, בהיותו שחור, הוא עושה משולש לסרס בשעה 18:00, 6 בערב, יכול להיות לנו כיף של ערב, כשירח שחור זה זמן יותר מינורי, זה זמן לא להתחיל בפעילויות חדשות, לא לעשות שום דבר פעם ראשונה, חוץ מזה הכל בסדר בשמיים. אז הבוקר רגיש, הצהריים ואחר הצהריים והערב בסדר גמור. מרקורי נמצא במשושה לפלוטו, זמן שהתקשורת שלנו יכולה להיות אינטנסיבית, עמוקה ואמיתית יותר, אבל גם אנחנו צריכים להיזהר עם המילים שלנו, כי הן עוצמתיות, כי הן עוצמתיות, צריך לשים לב שאנחנו ממקדים אותם בצורה נכונה, ולא משתמשים בהן חזק מדי, ככה שהן נפגעו. בכלל במערכות יחסים אנחנו נמצאים כרגע בזמן רגיש של כמה ימים, ונוס במרובה לחירון, זה זמן שבו הפצעים הישנים בתוך מערכת היחסים שלנו יכולים להופיע, זה לאו דווקא מערכות יחסים אינטימיות ורומנטיות, גם מערכות יחסים חבריות, גם עם ילדים, גם עם משפחה וגם בעבודה. אנחנו צריכים לשים לב לזה ולדעת איך לעבוד על הנקודות האלה ברגישות, לא להפנות את המבט מהם, אלא פשוט לעבוד עם זה בדרך הכי טובה שאנחנו יכולים. מלבד זאת, נראה לי שזהו להיום. אז אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, וכאן בועז פיילר, ואנחנו נתראה גם מחר, והחל מיום ראשון התחזיות מפסיקות להיות יומיות. תודה רבה ולהתראות.